יש את החששות מהלא, כמובן. יש מקרים שהלא עוצר אותי, ואני מנסה לעבוד על עצמי, לקבל את הלא וגם להמשיך לפעול למרות הלא, ובסוף אני אמצא את הכן. אני יובל אדלר, אני בן 26 וסטודנט לתואר שני בתקשורת במגמת אינטרנט וניו מדיה באוניברסיטה העברית של נשיא יעקב. אני מתמודד עם דיסאוטונומיה משפחתית, מחלה גנטית שפוגעת במערכת העצבים האוטואימונית שלי וגורמת למספר מגבלות במערכות הגוף. לצד עבודה בהתנדבות של עריכת עיתון הפורום של המחלקה לתקשורת בעברית וגם בניהול חובב של בלוג מוזיקה בפייסבוק בשם הרדאר של יובל כבר שנה רביעית עוד מעט. אני גם פעיל חברתי, אני דואג לנגישות, עובר על מיילים ווואטסאפים לראות איך מתקדמים מבחינת העיתון הפורום של הגיליון הראשון של שנה 11. אני עכשיו מדבר עם הכתבים. אני עורך אחת לשבוע פלייליסט ברדיו חוף אילת בשם זמן למוזיקה. פלייליסט בעיקר בנוי על אמנים מהשוליים, מקדם אותנו למרכז הבמה. והחלום שלי זה לעבוד בתאגיד, בחטיבת הרדיו, להיות עורך מוזיקלי שם ולקדם את האג'נדה שלי. אני שם לכם את שיר השנה, שונה להקת הברנק, להקה מוכרת בעולם האינדי, ואני ממש אוהב את השיר הזה. עכשיו עוד רוצה להיות מבלי להיות. רוצה לחיות. הרבה מאוד בארגון תעסוקה שווה. ארגון תעסוקה שווה זה ארגון שעוזר למצוא עבודות, מלווים אותי את התהליך, אז אני נמצא עבודה, ובזכותם כבר הייתי בשני רעיונות. בזכות המשפחה שלי מלווה אותי מינקות, תומכת ועוזרת, אז האופטימיות חדרה לדם שלי. אני מאחל לי שאני אפתיע אותי. שיצא החוצה, שיגלה דברים מטורפים, כיוונים שלא חלמתי עליהם. אני אוהב למצוא אתגרים חדשים.